שלום, אני מרסלו נמי, גיטריסט ברזילאי. אני כבר 7 שנים בארץ, הגעתי לכאן בעקבות אהבה גדולה. עכשיו אני באמצע תהליך של הפקת אלבום השלישי שלי. השם של האלבום, יום חדש, Um Novo Dia, בפורטוגזי. באלבום אני מארח מוזיקאים מוכשרים שאני מאוד מעריך. מישראל, מוונצואלה, מברזיל. השתתפות שלכם מאוד חשובה לי. בוא ביחד נביא יום חדש. Ha, moleque.